next. אני כאן להזכיר שטוס לא יחזור להיות לכם, אז למה להילחם? אם יש לו בית רד שיקנה ריהוט טוב, חמישי יעשה נשב, תן לך כפה מהלב, תזיזי את ה-S, S, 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 S. קומי תעשי לך נס, את צריכה להתאפס, לא בריא לך כל הסטרס, ממי לא להתאבסס, לא להתאבסס, לא להתאבסס, לא להתאבסס. את מכשיר אבל לא תקינה, מסכן בגללך עבר מדינה, מטר עם שיחות והוא לא ענה, שוב שרפת עליו את כל השעות שינה. קומי תעשי לך נס, את צריכה להתאפס, לא בריא לך כל הסטרס, ממי לא להתאבסס, לא להתאבסס, לא